איתנו בשננו הבוקר הזה, פרופסור יהודה אדלר. בוקר טוב לך, פרופסור אדלר, ולצדך או מולך, יש לומר בימים אלה, ניצב משנה שלומי סגי. בוקר טוב. בוקר טוב. קצין אגף המבצעים במחוז תל אביב. בואו נתחיל איתך רגע, במשפט אחד, התחושה בכבישים זה שמה הישראלים שווים? כן, אנחנו מתחילים לראות עומסים בכבישים, החנויות היום ייפתחו, מה שלא בתוך הקניונים ודוכנים. כן, לאט לאט אנחנו רואים חזרה לשגרה. תכף נדלר, אתה מסכים עם העמדה הקשיחה, אם תצא קשוחה, של משרד הבריאות, של סדצקי ושל גרוטו ושל האחרים שאומרים, עדיין לא, לאט לאט לכם, לאט לאט, בוא נראה איך היה הציבור מתנהל? כן ולא. אני חושב, אני כבר אמרתי מההתחלה, יש לנו כאן אתגר שהוא אתגר רפואי כלכלי, ואין ספק שהרפואה קודמת. עכשיו, לעשות סגר, לא צריך להיות גאון כדי להודיע, כל המדינה בסגר. אבל תראה מה קורה כאן מבחינה כלכלית, יש כאן 1,100,000 מובטלים, וזה עוד לא נגמר. ולכן אנחנו נראה את הנזקים של זה בעתיד, אפילו עוד שנה. לא היו צריכים לסגור מההתחלה את כל העסקים, כמו שאתה יודע את דעתי. היו צריכים לבודד את הקשישים שלא עשו את זה, היו צריכים לבודד את החולים קשים שלא עשו את זה, ולתת למשק להמשיך לעבוד במגבלות של מרחק, של היגיינה, של מסכות. הרי בסופו של דבר, מה אנחנו עושים על ידי הסגר? אנחנו משטיחים את העקומה. כל הזמן דיברו על להשטיח את העקומה, שזה בסדר. אבל אנחנו רק דוחים את ההידבקות. אנחנו מקטינים את ההידבקות באותו רגע, אנחנו לא מקטינים אותה בטוטל. כי בסופו של דבר... רגע, זה אולי טוב. כי אתה הסברת לי לא פעם ולא פעמיים, שההדבקה הזו, ואולי החיסון הטבעי, שאנחנו עוד מעט נדבר על זה כמובן, כי יש ויכוחים עכשיו ב-WHO, האם לא טוב שזה יהיה קצב איטי כזה, וכולם ידבקו, והילדים ידבקו, וההורים ידבקו, והצעירים ידבקו, ורק שומרים על המבוגרים, כמו מצוין, שאתה מעולים, חודשיים. שאלה מצוינת, אז התשובה היא בדיוק כך. זה המאבק, הדילמה, הניהול הלא פשוט שצריך להיות פה, בין הכלכלה לבין הרפואה. ולכן, כשאנחנו רואים עכשיו את התוצאות הכלכליות הנוראיות, ואת האנשים בטלוויזיה שקוראים את הלב, שאין להם אוכל. חברים, אין להם אוכל. לא היינו צריכים להגיע למצב הזה, ויכולנו להפחית את הנזק הכלכלי, אם הניהול היה ניהול יותר חד-כיווני כלפי הקשישים, השערוריה של בתי האבות, שעכשיו עברה לבתי המשפט ולמשטרה. אבל היום בבוקר, אתה ממליץ לאנשים לעשות מה? אני ממליץ את לא אותו דבר. לא לצאת מהבית, להיזהר, לא... מה אני לעשות? אני ממליץ לאנשים, קודם כל ישמע לו עוד משרד הבריאות, אני לא אצא נגדם, אבל בהחלט לצאת מהבית, עם מסכות, ככה אנחנו בערבות הדדית, אני לא מדביק אותך, אתה לא מדביק אותי, אחרי. לשמור מרחק, לשמור על היגיינה, ולחזור עד כמה שאפשר לחיים בריאים ותקינים. אלא מאי, בהחלט, ודיברנו על כך לפני התוכנית, יש מקום לדאגה, יש איזו שעננות שנכנסת, כי אנשים באמת התעייפו וחולי, גם הם איבדו קצת אמון במערכת הפוליטית שמדריכה אותם כל הזמן, ואפשר לדבר על זה גם בהמשך, יש לזה סיבות מאוד מוצדקות, לעשות את זה תוך כדי ההגבלות שמשרד הבריאות מתווה, מאוד חשוב. או כאשר מצד אחד המדינה יוצאת לאט לאט לרחובות, לכבישים, והתחושה היא שהם משתחררים, כשאתה נועל שכונה מסוימת או אזור מסוים, זה יותר קשה כרגע, כשהמשמעת מתרופפת לאיתה? כן, בשכונות מסוימות, גם בנתיבות וגם בבית שמש, וגם במחוז תל אביב זה היה בבני ברק, ברגע שאזור מסוים לא נשמע להנחיות, אנחנו ראינו את זה גם בבני ברק, הרבה מאוד תפילות ביחד, הרבה מאוד התגודדויות שגרמו לפריצת המחלה. ראינו כבר בבני ברק קרוב ל-2,000 פלוס חולים בנקודה מסוימת. הסגר עזר, היום אנחנו כבר מתחת ל-1,800 והמספרים יורדים. הסגר הזה הוא הכרחי. איך תעשו אותו עכשיו? כאשר בחוץ, אתה יודע, חיים לכאורה חוזרים לזה, אתה אומר, אל תזוזו, רק אתם אל תזוזו. נכון, רק אותה שכונה, אותו מקום, לא זזים, ולראיה, זה מוריד את התחלואה באותו מקום. ואנשים משתפים פעולה? אנשים משתפים פעולה. בכל מקרה גם היום. רוב האוכלוסייה משתפת פעולה. אנחנו כמשטרה צריכים לטפל באותם קיצוניים שמפרים את החוק, וגם זה אנחנו מבצעים. כן, פרופסור. תראה, השיטה הזאת הצליחה. היא הוכיחה את עצמה של סגר אזורי גם בדרום קוריאה ובמדינות אחרות. אבל מה שחסר לנו זה בדיקות. ובלי בדיקות... איזה מיין? בואו נדבר רגע, כי עכשיו יש כל מיני סוגים של בדיקות. אז בואו אני אסביר. בגדול, אנחנו מדברים על שתי סוגי בדיקות, לא יותר מכך. רוצה להגיב על כמה דברים. כן, שים לב כמה פעמים, הגברת עזרא, דוקטור עזרא, שהיא בחורה מצוינת, הזכירה את השם מנכ"ל משרד הבריאות.
אז זה מראה לנו בדיוק את האווירה במשרד ואת צורת הניהול הריכוזית והמאיימת. או שהם חושבים שאולי הוא עושה עבודה מצוינת, לך תדע. תקשיב, יש לי שיחות אישיות גם עם אנשים במשרד ואני יודע בדיוק מה הם חושבים. תראה, משרד הבריאות עד היום לא בטוח בחשיבות הבדיקות. לא בטוח בחשיבות הבדיקות. אנחנו יכולים, יש לנו את היכולות במדינת ישראל לעשות 100,000 בדיקות ביום. מר נתניהו אמר 30,000, הם כרגע על 10,000. עכשיו, אתה לא, אין המשרד היום בניהולו הנוכחי, לצערי, את היכולת הקוגניטיבית והתפעולית לעשות את זה. צריך להעביר את נושא הבדיקות מיד לקופות. מה יקרה? עבר, לא? קופת חולים כללי, קופת חולים... בתהליך, בתהליך. בתהליך עדיין. כן, אבל שנייה, תן לי רק לסיים את דבריי. מה יקרה לקראת החורף הבא? מישהו מצונן, הוא מגיע, יש לו שפעת? יש לו קורונה? הוא חייב בדיקות. זה חייב לעשות בקופות, אחרת אנחנו לא נדע מי נגד מי. ומאוחר יותר, כי אני רואה שאתה רוצה לראיין מישהו, נדבר על אסטרטגיית היציאה, כמה היא תלויה בבדיקות האלו. נכון. עוד החלטה הזויה, שנובעת מההיסטריה שמשרד הבריאות, מנכ"ל משרד הבריאות מכניס את כולם,